חושב שהתגובות המעניינות ביותר הן של אנשים שעולים למגדל, פתאום זה מתחיל לצלצל, הם לא מאמינים שזה קורה בכלל, ואז נכנסים ומתרגשים, וזה כמו לשבת בקוקפיט של טייס, אתה במרכז העניינים לרגע. שמי גבי שפלר, אני פרופסור לפסיכולוגיה ולפסיכואנליזה, ובין יתר עיסוקיי אני גם מנגן על הפעמונייה, שזה כלי ייחודי מאוד שבנוי מ-36 פעמונים, הגדול שבהם שוקל טון וחצי, הקטן שוקל כ-10 קילו, והוא נמצא בראש המגדל פה באימקה כבר כמעט 90 שנה. אימקה זה מקום מופלא, הוא קם בשנות ה-30 בירושלים על ידי אגודת הנוצרים האמריקאים. פעמונייה זה ביטוי של עושר של עיירה או של עיר שמשקיעה בתרבות הרחוב, בתרבות הפנאי, במוזיקת רחוב, ואין כל כך הרבה כאלה בעולם. פעמונים, האווירה המיסטית הזאת של צלילים מתערבבים אחד בשני וככה לא צלילים מאוד חדים, היא המייחדת את הכלי הזה. צלילים נישאים עם הרוח. כשאני מנגן חזק, הם מנגנים חזק, כשאני מנגן חלש, הם מנגנים חלש. הפעולה היא מאוד מאוד פשוטה, אני נותן דפיקה, הכבל הזה הולך, יוצא דרך התקרה, הוא מגיע בסופו של דבר למנוף של האימבל. הגובה של המגדל הוא 70 מטר, יש מעלית שעולה אליו, לא צריך לדאוג, יש מדרגות, זה מאוד טוב לכושר. נגני פעמונים באירופה ידועים כמעריכי חיים, בין היתר בגלל העובדה שהם מטפסים ברגל ובסולמות. צלצולי פעמונים. התחלתי לנגן לפני כמעט 50 שנה, ואני הגעתי לזה ממודעה בעיתון. מי שיש לו השכלה מוזיקלית בסיסית ורוצה ללמוד לנגן, יש יצירות שיותר מתאימות, יש יצירות שפחות מתאימות, אבל אין משהו שאי אפשר לנגן פה. יש אנשים שמנגנים ג'אז על פעמונים, אני אוהב לנגן באך, שירי קריסמס זה נחמד. הרפרטואר העיקרי שלי הוא שירי ארץ ישראל. סשה ארגוב, שמי שמר, שהיו פה לא מעט קונצרטים שדשא שם, היו 3,000-4,000 איש, ששרו יחד עם הפעמונים. היו שירי מולדת כאלה, לוגית שטה, הרדופים, זה היה פשוט מקסים. אני פה שמעתי את ההמייה של השירה. מאוד מתאים. לא קצת מבאס לשבת פה ולנגן? כן, בדידות מזהרת לגמרי. הרבה פעמים גם קר פה וחשוב, ושם כולם עושים חיים ושותים ואוכלים. תמיד אני סקרן לדעת מה קורה למטה. לא צנוע כזה ידוע, זה גם לדעת מה אנשים חושבים בזה. יש איזה קטע בקונצרטים שאני גומר, או בהפסקה, אני עולה למרפסת למעלה. מין מרפסת אפיפיורית כזאת, אני מנפנף שם מהמרפסת, ואז פתאום מישהו רואה ומבינים שזה, יש שריקות, מחיאות כפיים, נחמד. עד מתי אתה רואה את עצמך מנגן פה? בינתיים אני לא רואה את עצמי, לא. נראה, אולי הזמין אותי לאבו דאבי, במסגרת רוצו לאבו דאבי, אז אני אולי אשא לאבו דאבי לקונצרט גמלים.